אדוני היושב בראש, חברותיי חברי הכנסת, אני רוצה לפנות מכאן למשפחות החטופים. קודם כל לומר שמבחינתי, הילדים שלי בעזה, אני לא מתגלח מאז השביעי לאוקטובר, בקושי ישן. המצב הזה שהאחים והאחיות שלנו הם במרתפי החמאס הרצחני פה במרחק יריקה ממשדרות ומאשקלון, זה מצב מצמרר, הוא בלתי מתקבל על הדעת, הוא בלתי נסבל. וזה אחים ואחיות שהחובה שלנו אליהם היא חובה מוסרית עליונה במיוחד, כיוון שהם הופקרו ונבגדו על ידי מערכות הביטחון שלנו כאזרחים, לא נפלו במלחמה. ולכן אני רוצה לומר קודם כל למשפחות, החובה המוסרית העליונה כלפי החטופים בעזה, והחובה להשיב אותם הרי היא לא עניין שבמחלוקת, אין אף אחד שמעלה על דעתו אחרת. אבל יש שני דברים שבימים האחרונים נדמה לי שאתם מפספסים, וחשוב לי כאן לומר אותם, ושניהם קשורים לא לאיך אנחנו מתייחסים לחיי אדם, אלא לאיך סינואר מתייחס. לא לחובה שלנו, אלא לחובה של סינואר. לא לתפיסה המוסרית והדתית שלנו, אלא לתפיסה הדתית והמוסרית של סינואר. ומי שמכיר את החובות הדתיות שלו, את התפיסה שלו, יודע שיש דרך אחת בתפיסה שלו להחזיר את החטופים. הייתה אולי עוד דרך בהזדמנות, אבל יש דרך אחת, על פי סינואר, להחזיר את החטופים. זה לא מסע ומתן המערבי, זה לא עסקה. יאמר לכם אחמד טיבי פה שקורא ערבית, אין מקום אחד באתרים הערביים שנאמרה המילה עסקה. זאת הודנה, ולהודנה יש כללים. והודנה מותר לעשות רק כשאתה חלש. אני מדבר על האסכולה הזאת. ומי שהאזין פעם בשירותי המודיעין, ויש לא מעט כאלו לסינואר, מכיר היטב את השיחה הדתית שלו, את השיחה הדוסית הזאת, ויודע שאין שום אפשרות אחרת אלא אם אתה חלש. דורפל מאמינים, אם אתם חלש, אם אתה על ארבע, אז אתה עושה הודנה. אם לא, אסור לך, ממנוע, אי אפשר לעשות. מה שמכנים בעולם המערבי, גם אצלנו את העסקה הראשונה, היא קרתה בגלל הבליץ של צהל, אדוני יושב בראש. בגלל הבליץ. בגלל שהם הבינו שהם חייבים הפוגה. אז עשו הודנה, כמיטב המסורת, לעשות הודנה, מההודנה הראשונה ועד היום. ודבר שני שחשוב להבין בהקשר הזה, חטופים הם נשק אסטרטגי לסינואר. כשהוא רואה שהם עושים פיצול בחברה הישראלית, כשהוא שומע את הקולות המזעזעים האלו, נתניהו אשם, נתניהו מחזיק את החטופים, נתניהו טובח, כלי נשק הזה עובד. כשכלי נשק עובד, אתה לא נותן אותו לצד השני. ואם אנחנו לא נבין את האויב, לא נבין את החובות שלו, את הדת שלו, את עולם הערכים שלו, אנחנו נפגע בחטופים. והאמירות האלו בימים האחרונים הן אמירות שלא מקדמות את החטופים. אני אומר לכם את זה בצער, משפחות החטופים הן האמירות הכי פוגעות ופוגעניות בסיכוי להחזיר את החטופים מהאויב האכזרי הזה. תודה. תודה רבה.